אקשן. בואו, בואו תספרי לנו איפה אנחנו נמצאים. שלום, אנחנו נמצאים בקמפ קימה. ארבע מקומות אחרונים, ארבע מקומות אחרונים. הקמפ של כל העולם. מה זה קימאמה? מי זה? מה זה? מה זה? מה? קימאמה זה ב... קימאמה זה אני. בדיוק! ומה אנחנו בעצם רוצים לכם להגיד? זה תבואו, מגניב פה, יש אנשים מכל העולם. טינקי ווינקי. בדיוק! קימאמה בחוף נגמרת. אם אתם רוצים... ואם אתם תגיעו דרך אחד מהשמות שלנו, מה היה אביסר? הנחה בשביל 600 שקלים הנחה. ואולי תפגשו אותנו שם, הטינקרים המגניבים. ורגע, ואם תבואו, אם תבואו, אז יקצו אתכם מדוזה בזה. השמדוזות. כן. מקסים, בקיצור בואו. אוקיי, תקשיבו, אנחנו פה נמצאים בקמפ קימאמה. פה אנחנו הולכים לעשות קייקים, בלגנים, למרות שאני ואירד כבר עשינו. השמולדים שבינינו כבר עשינו, התהפכנו איזה מיליון פעם, אבל למי אכפת? השמדוזים, כן. אתם רואים, אנשים כבר נופלים וזה. כן, הנה אחד שהיה. עוד מעט אנחנו הולכים להפלגה שלנו כאן ביאכטה, תצטרפו אלינו. כן, ובסוף גם תראו את השיר שלנו כאן, שרים אותו. למרות שכבר בטח שמעתם את זה כל כך הרבה פעמים. כן, סבלתם. אבל לא נורא, בכיף, אדיר פה. וזהו. חפנה ויעל, לצאת היום.